היי חברים, מה העניינים, מה נשמע? כמו שחלקכם כבר יודעים, אני במילואים, שומרים על החזית באזור הדרום. מאחל לכולם שלנו בהצלחה בהמשך הלחימה, ושנתבשר בשורות טובות ואוהבים אתכם, ושנחזור לשגרה, כמו שאומרים. ערב טוב חברים מקבוצת פעל, אני איגור מסניף חיפה. רוצה לברך אתכם פה לכבוד שבת שלום, פה על גבול הצפון. שומרים עליכם, דואגים לכם, ואתם תהיו חזקים שם בעורף. כל עוד אתם תהיו חזקים, אנחנו נגן עליכם. לכל עובדי CSB, אני רוצה לאחל לכם שבת שלום ומבורכת, ותדעו שרק ביחד ננצח, ואין כמו מדינת ישראל בעולם הזה. כל עובדי קבוצת פעל היקרים, אני ליאור אסייג, משרת בפיקוד העורף בגזרה הצפונית. מאחל לכם שבת שלום, בריאות, שמרו על עצמכם, אנחנו דואגים לכם פה בצפון. אתם תדאגו לאזרחים בבתים, נמשיך לעשות חיל במדינה שלנו. שיהיה לכולם שבת שלום ושקטה. משפחת CSB, שבת שלום, אוהבים אתכם. חברת מרום היקרה, רציתי לאחל לכם שבת שלום, שבת מבורכת, שתהיה שבת שקטה. אני שומר עליכם פה, עם ישראל חי, ביחד ננצח. שלום קבוצת פעל היקרה, מה שלומכם? כאן מנשה דבי, מהשטח, מצה"ל. צה"ל ינצח, אל תדאגו, אנחנו שומרים עליכם. אני מקווה שכולם רגועים בבית, ותהיו רגועים. יש לנו את בורא עולם, ויש לנו את הצבא הכי חזק שיש בעולם, ואני בטוח שננצח. הכל בעזרת בורא עולם כמובן, ושנשמע רק בשורות טובות בעזרת השם, ובמיוחד לחברת פלרום, אוהבים אתכם. עובדים יקרים, חברים יקרים, כמעט שבת. אני רוצה לברך את כולכם בברכת שבת שלום. תהיו חזקים, אנחנו ננצח ולא יעזור כלום. שבת שלום לכולם. עובדים, עובדות יקרים, קבוצת פעל, ערב טוב. שולח לכם סרטון זה מאזור המרכז, מהיישוב שאנחנו שומרים עליו. מאחל לכל המילואימניקים, לכל העובדים, רק בריאות, שיחזרו בשלום, וביחד נהיה חזקים, כי אנחנו חזקים וגם ננצח. שיהיה לכולם שבת שלום.